שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו נכנסים לעומק של אחד הרגעים הכי דרמטיים ומכוננים שמתוארים אי פעם. סיפור הסנה הבוער מתוך ספר שמות, פרק ג'. כי זאת השאלה האמיתית, נכון? איך שיח קוצים אחד הצליח לשנות את כל מסלול ההיסטוריה. אבל זה הרבה יותר מסיפור על נס. זו בעצם כיתת אמן במנהיגות, בתקשורת ובעיקר במבנה המדויק של התגלות נבואית. אז יאללה, בואו נצלול פנימה. אז כדי להבין את גודל המעמד, אנחנו צריכים להתחיל במקום הכי לא צפוי. הסיפור שלנו לא נפתח בארמון מפואר, אלא דווקא במדבר השומם, עם משה, רועה צאן. בסביבה הזאת, המדבר מתבררת כשדה האמונים המושלם לתפקיד חייו. לחשוב על זה? להיות רועה צאן זה בעצם קורס מזורז במנהיגות. זה דורש אחריות עצומה, מסירות, נאמנות, שיקול דעת חד, וגם יכולות ארגוניות לא רעות בכלל. כל התכונות שמנהיג לאומי חייב שיהיו לו. ויש איזה אפילו סיפור מקסים במדרש, שהוא אוסף הפרשניות הקדום שלנו. המדרש מספר שאלוהים בוחן את משה ורואה איך הוא דואג לגדי קטן שצמא למים, וזה מה שמוכיח לו שהוא האדם הנכון להנהיג אומה שלמה. האמפתיה הזאת היא המפתח. ובדיוק שם, בשקט של המדבר, משה פתאום נתקל במראה שפשוט שובר את כל חוקי ההיגיון. זה סימן שהוא מצד אחד כל כך פשוט, שיח קוצים, ומצד שני כל כך עמוק וסמלי. זה לב הפרדוקס. אש שבוערת במלוא עוצמתה, אבל הסנה הוא לא נשרף, הוא לא מתקלה. זה האות הראשון הברור, שמשהו פה הוא לגמרי לא רגיל. וזה כמובן מוביל לשאלה המתבקשת. למה דווקא סנה? מכל האפשרויות המריבות שההתגלות האלוהית יכולה לבחור, למה דווקא שיח קוצים כל כך פשוט, כל כך נמוך? טוב, הפרשנות הכי חזקה, והיא באמת מדהימה, רואה בכל הסצנה הזאת מטאפורה גדולה. הסנה הצנוע, הקוצני, הוא בעצם עם ישראל. והאש מסביב המאיימת, זאת האימפריה המצרית. והמסר, האש בוערת, אבל היא לא יכולה להשמיד את הסנה. אבל יש פה עוד רבדים. הבחירה בסנה מדברת גם על ענווה. אלוהים מופיע במקום הכי נמוך, לא במקדש מפואר. זה גם אומר שהנוכחות האלוהית נמצאת בכל מקום. ויש עוד פירוש מעניין. הקוצים של הסנה פונים פנימה, כמו מלכודת. בדיוק כמו שישראל היו לכודים במצרים. אוקיי. וכאן אנחנו מגיעים לחלק שהוא פשוט גאוני בעיניי, וזה המבנה של כל האירוע. זה לא התגלות פתאומית בסגנון בום, ממש לא. זה מפגש שמבוים בקפידה, שלב אחר שלב. והמטרה שלו היא לא להמם את משה, אלא לחנך אותו. תראו את הרצף המדורג הזה. קודם כל, שלב המראה. משה רואה את הסנה ממרחק. רק אז, שלב שני, הוא מחליט מיוזמתו להתקרב ולבדוק. ורק כשהוא פונה, שלב שלישי, נשמע כל שקורה בשמו. ורק אחרי כל זה מגיעה ההזדהות. כמו שהסבירה החוקרת נחמה ליבוביץ', זהו תהליך אימון של ממש לקראת הנבואה. ואם אנחנו כבר מדברים על דפוסים ומבנה, שימו לב למילת המפתח שחוזרת על עצמה שוב ושוב, השורש רש א' ה', לראות. זה ממש לא מקרי. הטקסט רוצה להגיד לנו משהו עמוק. בגלל שאלוהים ראה את הסבל של העם, הוא גורם למשה לראות את הסנה. הראייה האלוהית היא זו שמניעה את הפעולה האנושית. והנה עוד פרט מבני מדהים. שימו לב לאיך שהדיאלוג מתנהל. הטקסט חוזר כל הזמן על המילה ויומר, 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 בלי שמשה מגיב או עונה. זה יוצר תחושה של נאום רציף. צד אחד מדבר, והצד השני, משה פשוט עומד שם שקט, המום, ומקבל את הדברים. טוב, אז אחרי כל המבוא המדורג הזה, מגיעה סוף סוף המשימה. לך ושחרר את בני ישראל. והתגובה של משה היא לא של גיבור על, היא תגובה אנושית והגיונית להפליא עם שתי שאלות נוקבות. חשוב להבין, זה לא שהוא פחדן. הוא פשוט ריאלי. הוא שואל את שתי השאלות שכל מנהיג חייב לשאול לפני שהוא יוצא למשימה בלתי אפשרית. קודם כל, מי אני בכלל שאלך לפרעה? ודבר שני, נניח שהלכתי, באיזו סמכות אני בא? והתשובות שהוא מקבל הן מה שנותנים לו את הביטחון והאסטרטגיה, אבל הן גם פותחות כמה שאלות מוסריות ותיאולוגיות שהן ובכן לא פשוטות בכלל. התשובה לשאלת הסמכות שלו מגיעה בנקודה המכרעת הזו עם גילוי השם, אהיה אשר אהיה. זה לא רק שם או תואר, זו הצעת כוונות. זו הבטחה לנוכחות פעילה ומתמשכת. אני אהיה שם. הפרשנים העתיקים הסבירו את זה בצורה גאונית. השם הזה בעצם אומר, הייתי איתכם בעבר, אני איתכם עכשיו, ואני אהיה איתכם בעתיד. זו ישות נצחית, ולכן אפשר לסמוך על ההבטחות שלה. אז אחרי שיש שם יש גם תוכנית פעולה דיפלומטית. 2 שלבים. קודם כל, לך תדבר עם זקני ישראל. תשיג את התמיכה של המנהיגות הפנימית. ורק אז תלך לפרעה ותתחיל עם בקשה צנועה יחסית. רק לצאת למסע של 3 ימים במדבר. כן, כאן זה נהיה קצת מורכב. הבקשה הזאת נשמעת קצת מטעה, לא?
הרי המטרה הסופית היא יציאה לתמיד. אז האם יש פה הוראה אלוהית להטות את פרעה? אחד ההסברים המעניינים ביותר הוא שזה עובד לפי העיקרון של מידה כנגד מידה. המצרים הרי שאיבדו את בני ישראל מלכתחילה בערמומיות, במילים יפות, אז עכשיו הצדק נעשה באותה מטבע, בטקטיקה חכמה דומה. אבל יש עוד בעיה מוסרית אחת, לא פחות מורכבת. ההוראה לבקש מהשכנים המצריים כלי כסף וזהב, בידיעה שהם לא יחזרו, איך זה לא נחשב גניבה? והפתרון מגיע ממקום אחר בתורה. יש חוק שאומר שאדון שמשחרר עבד חייב לתת לו מענק שחרור נדיב. אז מה שקורה פה זה לא גניבה, זה תשלום רטרואקטיבי. אלה בעצם פיצויי פיטורים על מאות שנים של עבודה ללא תשלום. בסופו של דבר, סיפור הסנה הבוער מראה איך רועה צאן מהסס, אדם רגיל, עונה לקריאה בלתי רגילה ונהפך למנהיג של אומה. וזה אולי המסר הכי חזק בכל הסיפור הזה. לפעמים מי שמשנה את ההיסטוריה זה לא בהכרח האנשים הכי חזקים, אלא אלה שפשוט מוכנים לעצור רגע, לסור הצידה, ולהסתכל קצת יותר מקרוב.